הגמרא אומרת, יש נפש שמאבדים אותה שהיא לא חוזרת. זה אבא שאיבד את הילד שלו. אפילו יש לו 10 ילדים, יוליד עוד 10 חדשים, אף פעם לא תחליף את הבן שלו. אני אומר, אני לא יודע איך הוא מתעורר בבוקר. ואיך שאתה מסתכל, הוא מחייך לך. מה, אני שמור לך ברוך השם. צריך עזרה? יכול לעזור לך משהו? טוב, לעזור לך, זה יעזור לי. זה חייב עזרה, הוא לא... הוא רוצה לעזור לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אדם כזה, אומר הקדוש ברוך הוא, בני אדם יאהבו, ואני אוהבו פי כמה, אני אוהב אותו יותר. למה? מה הוא מראה? הוא מראה, הוא יודעים שיש לו צער, אבל הוא מראה שזה הכל מאת השם. אתה מסתכל אחד כזה, אתה מתחזק באמונה. אומר הקדוש ברוך הוא, הם יודעים שרע לך, ואתה מחייך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה גורם להם להאמין שיש שם בעולם, אתה מקדש שם שמיים, ואני אוהב אותך על זה. אנשים פוטרו מהעבודה, לא מוצאים את עצמם. אנשים קיבלו חל"ת, כבר מאיימים להתאבד. אנשים סגרו להם את העסק, צורכים, עושים הפגנות, משתגעים, מקללים. אתה רואה אנשים עכשיו בבית, קצת לא מרגישים טוב, חוששים, מה זה, בוכים, מתלוננים. אתה מסתכל על הדבר, אתה אומר, כל דבר יחזור. עבודה חוזרת, ממון חוזר, הכל חוזר. ובוכים, כללים, תנפים, בוגדים, כופרים, פורקים עול, שואלים שאלות. אתה רואה מצד שני אימא. אימא שקוברת בן, ואומרת לך, אין בית מקדש היום, אבל אם זה הקורבן שצריך להקריב, ואני מקריבה אותו למען הקדוש ברוך הוא. ואומר ספר מסילת ישרים, ואם יש לקדוש ברוך הוא נחת בשמיים, אם יש נחת לקודש הבריחו לאבא שבשמיים, אם יש לו נחת ממה? מהאדם שעובר שבר וגלים ומשברים וצער וכאב שאי אפשר לרפא אותו, והוא אומר, בורא עולם, עכשיו אני אוהב אותך יותר. אתה יודע חשבונות שמיים? אתה יודע מה עכשיו, בזה שלקחתי ממך, מה אני רוצה להביא לך, מה מחכה לך? עוד בעולם הזה אתה אומר לי, אתה שואל אותי, אתה כופר בי, אתה ישר צועק עליי, איפה מה שהבאתי לך עד היום? אין רע יורד מן השמיים. ילד קטן שאבא שלו לוקח ממנו איזה משחק, הוא מבין למה הוא לוקח ממנו. כשהוא מרביץ לו, אל תכניס את היד לזה, הוא מרגיש את המכה, הוא שונא, אתה שונא אותי, יאללה, יהיה לך יותר גרוע, אתה תבין בשבילך זה. תגיד תודה רבה, תגיד תודה על מה שיש, מה שיש טוב. אבל מה אתם בוכים? לא, הילד שלי ככה, יש לך ילד, תגיד תודה, יש כאלה להם ילדים. יש כאלה, 50 שנה טיפולים עשו, אין להם ילדים. אז יש לך ילד, תגיד תודה, בסדר, יש לך, תגיד תודה. תגיד תודה, על כל דבר אנחנו בוכים, בוכים, בוכים. וכשאתה רואה את האימא הזאת, אתה אומר, תראה מה זה, על מה שבאמת בוכים בלי להפסיק, היא אומרת תודה. ואנחנו על מה שלא צריך לבכות, כי זה חוזר וזה עוד יחזור. ואפילו הרבה יותר, אנחנו בוכים, לא אומרים תודה. אומר המסילת ישרים, אם יש אהוב אצל אבא שבשמיים, זה אדם שמקבל את כל המכות. אומר, ברור, אולם נכון, קיבלתי את כל המכות, אבל אני לא אעזוב אותך, אני אוהב אותך יותר.